7. 98. איך דוחה, מטונף, הכל מסריח ומעלה עובש. הייתי מביאה לגלידה. אז כשהדעת שלה מוצלחת, הייתי נותנת לה בוקס בפרצוף, עושה לה איפון, משכיבה אותה על הרצפה, עושה עליה 4 ילדים עם כל השכבה, ואז היא כבר הייתה בורחת. לא אוהבת אותה. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב, אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות פרדות גם הן אינן צורות. אין בי מנוחה, אין בי מנוחה, רוחך שבי גם היא בוכה.